טוב, אז בואו נראה, השבוע יש לנו ענייני דיומא כמובן, חודש אלול, ושני פרשיות של ניצבים וילך. אומרת התורה, פרשת ניצבים, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והקללה ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. אומר רש"י במקום, משה רבנו רצה לתת לעם ישראל לעורר אותם, לחזק אותם. מה הוא אומר להם? העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. מה יש בשמיים ובארץ? מביא רש"י בשם הספרי, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי. בראתי שמיים, בראתי ארץ. האם קרה מיום בריאת העולם שיום אחד השמיים אמרו חלס, היום חופש, די, מספיק, כבר אנחנו עובדים אצלך 100 שנה, 200 שנה, 2000 שנה, די, היום שביתה, תן לנו לשבת היום, לך תתפוס את הדגלים, שתחרר, חופש היום. לא היה ולא נברא, השמיים עובדים יום אחרי יום, שנה אחרי שנה, מתקתק. הארץ, האם קרה פעם שזרעתם חיטים וגדל שעורים? וכי הארץ פעם הצמיחה משהו ממה שלא צמחו בה? וכי פעם היא עשתה משהו שיום אחד היא אמרה זהו מספיק אין לי כוח, תזרע ולא יצמח? אין כזה דבר. הארץ עושה את התפקיד שלה, יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, שנה, אלפי שנים. אז אם השמיים והארץ שהם לא ברי דעת ואין להם שכר ועונש, הם ככה עובדים את הקדוש ברוך הוא בלי הפסקה, אז קל וחומר אתם בני ישראל שיש לכם שכר ועונש על אחת כמה וכמה שאתם צריכים לנהוג ככה. וזה מה שאומר להם משה רבנו, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. תלמדו מהם, תהיו כמוהם, תסתכלו עליכם, תהיו גם אתם, אם הם קל וחומר שאתם צריכים להיות. אלא מה, תבוא ותשאל, מה קשור בכלל? שמיים יש להם יצר הרע, ארץ יש לה יצר הרע, יש לה תאוות, מה אתה משווה בכלל? בני אדם, יש לו ניסיון, יש לו תאוות, יש יצר הרע, יש יצר הטוב, יש קשיים. השמיים והארץ זה תכנות, תכנתו את השמיים לעבוד בצורה כזאת, זה עובד, תכנתו את הארץ בצורה כזאת, זה עובד. מה שייך להשוות בכלל? הם עושים מה שהם נצטוו, כי אין להם אפשרות אחרת בכלל. לעומת זאת אנחנו, יש לנו יצר הרע, יש פיתויים, יש ניסיונות, אז אדם עובר עליו כל מיני דברים, נופל, קם. מה אתה מביא לי בכלל דוגמה מהשמיים והארץ? איזה מוסר אתה רוצה שאני אקח מהם? בכלל אין להם את הניסיונות שלי. אז מה משה רבנו מציב? העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. אלא מה? שיש גמרא במסכת נדרים. הגמרא אומרת שכאשר קורח יצא במחלוקת על משה רבנו ויצא נגד משה רבנו וחלק עליו, באותו היום אומרת הגמרא ככה, תקשיבו איזה גמרא, מלמד שעלו שמש וירח מרקיע לזבול ואמרו לפניו, אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אם אתה עושה דין לבן עמרם, אנחנו מאירים, ואם לאו, אין אנו מאירים. אמרו לו, תקשיב, או שאתה עושה דין לבן עמרם, למשה רבנו, אתה מוחה על כבודו שקורח חולק עליו, ואתה עושה משהו על קורח, או שאנחנו שביתה במשק. אין היום שמיים בארץ, לא יוצאים היום. שמש אומרת, אני לא יוצאת לעיר, ירח לא יוצא, משביתים את המשק, אין. או שאתה עושה דין לבן עמרם, וזה לא יעבור בשתיקה מה שקורח עושה פה, או אנחנו פותחים בשביתה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, באותה שעה ירה בהם חיצים וחניתות. הקדוש ברוך הוא ירה בהם חיצים וחניתות, אמר להם, תלכו מיד למקומות שלכם. אמר להם, בכל יום והיום משתחווים לכם ואתם מאירים, בכבודי לא מחיתם, בכבוד בשר ודם מחיתם? אומר להם הקדוש ברוך הוא, מה קרה? פגעו במשה רבנו, אז פתאום אתם נבהלתם, מכריזים על להשבית את המשק? ומה איתי? כל יום אנשים עובדים עבודה זרה, מבזים אותי, עובדים אתכם במקום לעבוד אותי. למה אז לא אמרתם, אם אתה לא עושה דין בעובדי עבודה זרה, אנחנו לא יוצאים היום?
על הכבוד שלי לא מחיתם, על הכבוד של משה רבנו אתם מוחים? אומרת הגמרא, ובכל יום ויום יורים בהם חיצים וחניתות ומאירים, שנאמר לאור חיציך יהלכו. אומרת הגמרא, מהסיפור הזה השמש והירח כל יום כדי שהם יצאו צריך לראות עליהם חיצים ורק אז הם יוצאים. מה כתוב פה בגמרא? מה כתוב פה בגמרא? שהשמש והירח, דהיינו השמיים והארץ, הם בעלי בחירה. והראיה שכשלא התאים להם, הם הכריזו שביתה, אמרו ריבונו של עולם, אנחנו לא הולכים היום. הרי הם מתוכנתים, אתה רואה שזה לא בדיוק עובד ככה. אתה רואה שיש להם אפשרות להתנגד ולהגיד אנחנו לא מוכנים, אנחנו לא רוצים. אתה רואה שהשמיים והארץ זה לא רובוטים, יש פה איזשהו חיות, יש פה איזשהו דעת מאחוריהם, יש להם איזה כושר הבחנה. ויש מדרש, המדרש אומר, גמרא בחולין, הגמרא אומרת, כל מעשה בראשית בקומתה נבראו, בדעתם נבראו, בצביונם נבראו. אומר רש"י, מה זה בדעתם נבראו? שהודיע להם הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה לברוא אותם, והם היו נאותים לכך, הם הסכימו, ואז הוא ברא אותם. כלומר, הקדוש ברוך הוא ביקש מהם רשות לברוא אותם, שהם ישמשו בשמיים ובארץ. אז מה אתה רואה? שהם אישות. יש להם אישות בפני עצמם, הם יכולים גם להגיד לא. אז ממילא, אם אנחנו אומרים ככה, אז מה הקדוש ברוך הוא, מה משה רבנו אומר, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, ומה השמיים שאין להם בחירה ועושים? למה אין להם בחירה? יש להם בחירה. אתה רואה שיש להם בחירה. אתה רואה שהם יכולים להתנגד, אתה רואה שרוצים לעשות. אז מה הכוונה פה בדברי הגמרא? אז פשוט דברי הגמרא היא, הייתי בחקרי לב ומסביר, מה היה פה בעצם בדברי הגמרא? זאת אומרת ככה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא מערכת גשמית. יש פה מערכת שעובדת בעולם, יש שמש, יש ירח, יש אדמה, יש גשם, יש זורעים, זה צומח, יש מערכת שלמה של העולם. העולם, הטבע של העולם, מערכת שקיימת. כנגד המערכת הגשמית שקיימת בעולם, יש מערכת רוחנית בעולם. שזה מי שממונה עליה ומחזיק אותה זה עם ישראל, לימוד תורה, תפילה, כל המערכת הרוחנית. עכשיו, המערכת הרוחנית והמערכת הגשמית הן קשורות אחת בשנייה. ואם לא בריתי חוקות שמיים, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם אין תורה בעולם, העולם לא יכול לעבוד. כלומר, על ידי המערכת הרוחנית מוחזקת המערכת הגשמית. ביום שהמערכת הרוחנית תקרוס, גם המערכת הגשמית תקרוס, כי המערכת הגשמית עובדת כדי לשרת את המערכת הרוחנית. כאשר מגיע קורח וחולק על משה רבנו, שמשה רבנו הוא בעצם נותן התורה, הוא בעצם האדם שמייצג ומנהל את המערכת הרוחנית בעולם, כאשר מגיע קורח ואומר שטויות, משה רבנו בדה מליבו, הכל שטויות. מה הוא מספר לכם סיפורים שהארון הוא מובחר מהעם? שטויות, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. אם קורח מערער על משה רבנו, הוא מערער על המערכת הרוחנית בעולם. ואם המערכת הרוחנית תעורער ותקרוס, גם המערכת הגשמית תקרוס בעקבותיה. לכן השמיים והארץ, השמש והירח, שהם ראו שהעולם נתון בסכנה, שהם נתונים בסכנה, שהעולם הגשמי הולך להיפסד, הם אמרו, רגע, זה סכנה, אנחנו חייבים להשבית את המשק. אם אתה לא עוצר את קורח, והוא יגרום להשבתת המערכת הרוחנית, גם הגשמי, והעולם נמצא בסכנה. לכן מה צריך לעשות? להשבית את המשק. אז תגיד, אז רגע, אז למה שהקדוש ברוך הוא עובדים עבודה זרה, למה אז לא השבתם? גם זה סכנה רוחנית וממילא סכנה גשמית לעולם. תשובה, אומרים השמש והירח, הרי גם הקדוש ברוך הוא בעצמו לא מוחה על כבודו. הרי אנשים מבריאת העולם עובדים פה עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא לא רק שהוא לא הורג אותם, הוא עוד מחיה אותם ונותן להם אוכל ופרנסה ובריאות וחיים. אז אם הוא מוחל על כבודו, גם אנחנו לא צריכים למחוד על כבודו. אבל משה רבנו, זה כבר אנחנו לא יכולים לעבור על זה בשתיקה, ולכן הם יוצאים כנגד.
אומר להם הקדוש ברוך הוא, אני לא מוחה על כבודי, כי לי יש מידה שאני מעריך אף, ואני נותן הזדמנות לחזור בתשובה, אבל אתם מחובתכם היה למחות על כבודי. ולכן מאותו היום ואילך השמש והירח לא מוכנים לצאת לעיר לעולם. למה? כי בעולם אין כבוד שמיים, לא מכבדים את הקדוש ברוך הוא. עד שהקדוש ברוך הוא מכריח אותם לצאת ואז הם יוצאים. אז מה ראינו בכל המערכת הזאת? שהשמיים והארץ הם בר אישות, יש להם איזושהי אישות מסוימת, יש להם איזשהו רצון מסוים, יש להם אפשרות לבטאות משהו. אז איך הקדוש ברוך הוא מוכיח את עם ישראל שהם צריכים ללמוד מהשמיים והארץ? אז התשובה כמו שאמרנו, היות שהשמיים והארץ הם יחו על מה? על כבוד שמיים, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, גם אתם צריכים למחות על כבוד שמיים. אם הם, קל וחומר שאתם, אם הם זה אכפת להם, אז גם לכם זה צריך להיות אכפת. וזה מה שאנחנו רואים מכאן, שיש חובה ליהודי בעולמו לדאוג לכבוד שמיים. על כל אחד מאיתנו יש חובה לדאוג לכבוד שמיים. זה תפקיד שלנו בעולם, לדאוג לכבוד שמיים. עכשיו, אם יהודי חי בצורה שהוא שומר תורה ומצוות, שהוא מקיים, שהוא רוצה לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, כל אחד יש לו זמנים טובים יותר, פחות, עליות, מורדות, אבל באופן כללי האדם נמצא בהתקדמות, אז הוא עושה כבוד שמיים. אבל אם אדם חי בעולם הזה, ולא מעניין אותו בכלל, הוא אולי שומר, אבל אתה יודע, מתחשק לי, לא מתחשק לי, בא לי, לא בא לי, מסתדר לי, לא מסתדר לי. דהיינו, בסדר, יש כבוד שמיים, יש קודשא בריך הוא שכינתה, אבל אתה יודע, אם מסתדר, אם מתאים לי כרגע, ואם לא מתאים לי, אז לא. אז אדם כזה הוא ההפך הגמור מלהרבות כבוד שמיים, כי לא באמת מעניין לך כבוד שמיים, מעניין אותך אתה בעצמך, אם מסתדר לך מסתדר, אם לא מסתדר אז לא. אז הוא ההפך הגמור מלהרבות כבוד שמיים, הוא עושה את הדבר בדיוק ההפוך מלהרבות כבוד שמיים. אז השאלה היא כזאת, אם אתה אדם שחי עם חשבון, אתה מבקר את עצמך, אתה יודע מה קורה איתך, אתה מנסה להתקדם ולשפר, כבוד שמיים, אתה אדם שעושה כבוד שמיים. אפילו אם נפלת, קשה לך, עליות מורדות, אבל אתה במציאות שלך אדם שמרבה כבוד שמיים. אבל אדם שחי בלי חשבון, לא חושב על המעשים שלו, לא חושב על הדרכים שלו, לא בודק מה הוא יכול לשפר ולתקן, זה אדם שהוא מבזה כבוד שמיים, כי זה אומר, לא מעניין אותי, אם מסתדר לי יעשה, ואם לא מסתדר לי אני לא יעשה. זה האדם שהוא ההפך הגמור מלהרבות כבוד שמיים. עכשיו, שימו לב שעם ישראל נתבעים בעצם על ידי הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מוכיח אותם מהשמיים והארץ על זה שהם לא דאגו לכבוד שמיים. אז מה אמרנו? זה אומר שאנחנו מחויבים לדאוג לכבוד שמיים. אדם מצווה לכבוד שמיים. עכשיו, מה הבעיה? יש תופעה בעולם שהולכת ומתחזקת משנה לשנה. וזה בתנופה אדירה, וזה כל יום רעיונות חדשים. הרעיון הזה נקרא, שהעולם נקרא לו בהגדרה כזאת, שהעולם הזה הופך להיות עולם סינתטי. מה הכוונה? אם פעם רציתי שבחצר שלי יהיה דשא, הייתי צריך לזרוע דשא ולהשקות ולחכות שזה יגדל, ואז בסוף הייתי מקבל חצר עם דשא. היום, מי צריך את כל הדברים האלה? טלפון אחד, מגיע לך בן אדם, פורס לך שטיח של דשא, והנה יש לך שדה עם דשא. אמנם זה דשא סינתטי, אבל זה דשא. וגם לא צריך לעבוד קשה, לא צריך לקצור אותו, לא צריך להשקות אותו, קיים. וזה רק דוגמה. כל העולם היום הופך להיות סינתטי. כל תחום, כל דבר הופך להיות סינתטי. הכל הופכים לסינתטי, גם אוכל. פעם היה אוכל, היה צריך לגדל אותו, לחכות שזה יגדל, פירות, ירקות. היום הכל צ'יק צ'ק, שמים לו מנורה ירח, למלפפון, יוצא גדל מאוד, גדל צ'יק צ'ק, בשר, הכל, טבעולים, סינתטי, חילופים, הכל מוצאים לך. וזה הכל הולך ומתקדם. פעם במקום בשר היה לך טבעול, אחרי זה במקום בשר היה לך טופו. היום כבר יש לך כמעט בשר לכל דבר. בשר עם טעם, עם הכל, עם הריח, עם מה שאתה רוצה. אבל זה לא בשר. כלומר, העולם הופך במהירות, העולם הופך להיות סינתטי. עכשיו, יש בזה מעלה שזה זול.
זה זול הרבה יותר. פעם כל דבר אתה צריך לקרוא, אתה צריך להשקיע, לשלם. היום אתה קונה הולך לאיקאה, סוגר בקלות. למה? דברים יותר זולים, הכל נהיה יותר זול. בא הסיד, מייצר את הכל בכמויות, הכל נהיה יותר זול. אבל, ודאי שזה לא איכותי אותו דבר. פעם היית קונה ארון, תראו בבתים של הדור הקודם, קונים ארון, 7 דלתות, 10 דלתות, מעמידים אותו שם, זהו, ו50 שנה הארון הזה עומד. באים נכדים, מטפסים על המדפים, עולים, דופקים את הדלתות, הארון עומד, כלום. היום אתה קונה ארון, כמה פעמים פתחת את הדלת, הרמת, סגרת, המגירה כבר לא במקום, הדלתות נשלפות. הכל בהתאם. זול יותר, אבל האיכות נעלמה. הכל נעלם. היום אתה יכול לבנות דירה, אתה נכנס לדירה, אתה רואה דירה $1,000,000. הכל משהו, הכל יפה, הכל נוצץ, הכל... תבוא עוד 5 שנים, תראה מחסן. למה? קרמיקות שבורות, הכל שרוט, הכל... למה? זול, אבל בלי איכות. האיכות נעלמה. כלומר, זה בא אחד על חשבון השני. או שזה יקר וזה טוב וזה איכותי וזה מחזיק, או שזה זול וזה פחות איכותי. או שהכי גרוע שגם לקחת לו איכותי וגם שילמת יקר. זה הכי גרוע. אבל בדרך כלל זה זול יותר. כלומר, העולם הוא הופך להיות סינתטי. עכשיו, אם זה היה נגמר ברצפות וארונות ודשא, איך הרשנו ניחא. הבעיה שגם האנשים הופכים להיות סינתטיים. גם היהדות שלנו הופכת להיות סינתטית. אתה יכול לראות בן אדם, מתפלל, לאדם נראה ירא שמיים, בעל חזות דתית, בעל זה. אתה מסתכל קצת, אתה קצת עוקב, אתה רואה נבוב, כלום, אין כלום. אבל הוא נמצא, אתה רואה, אבל נבוב, מלאכותי, הכל מלאכותי, התפילה שלו מלאכותית, העבודת השם שלו מלאכותית, פלסטיק, הכל פלסטיק. אין לב, אין רגש, אין עבודה. נעלם. כלומר, גם הבני האדם הפכו להיות סינתטיים, היחס בין אדם לחברו, פעם אנשים היו חמים אחד לשני. היה לב, היה חמימות, בין שכן לשכן, זה נכנס אליו, זה נכנס אליו, זה מבקר אותו, הוא יודע מה איתו. היום אתה גר בבניין, אתה לא מכיר את האנשים בבניין בכלל. אתה גם אולי לא רוצה להכיר אותם. בוקר טוב, ערב טוב, ונגמר. אין קשר, אין משהו. למה? אנחנו הופכים להיות אנשים סינתטיים, אנחנו נהיים אנשים מלאכותיים. למה? אין את העבודה, אין את ההשקעה, אין את האמת. זה הולך וזה הולך ונעלם. עכשיו, אם זה בדברים גשמיים, נניח, תעביר. אבל בעבודת השם זה לא יכול להיות. שבונים למלך בית, אף אחד לא בונה בית למלך עם מוצרים מאיקאה. או מוצרים מ-Made in China באלי אקספרס. לא בונים למלך בית מכאלה דברים. למה? מלך שבונים לו בית, מביאים את החומרים האיכותיים ביותר, את הדברים הטובים ביותר, שזה יחליק לאורך שנים, שזה לא יתקלף, שזה לא יישבר. ככה בונים בית למלך. שאתה בא בעבודת השם שלך, אתה לא יכול להיות סינתטי, אתה לא יכול להשתמש בדברים מלאכותיים, זה לא עובד. עבודת השם חייבת להיות מתוך עמל אמיתי, מתוך יגיעה, מתוך עבודה. וזה נקרא להרבות כבוד שמיים. אם אתה באדם שעובד ורוצה להתקדם עם עצמך בחיים, אז זה לא סינתטי, כי יש פה מנוע. אבל ברגע שאתה, לשנתי, הכל טוב, מתאים, לא מתאים, מסתדר, לא מסתדר, נחמד, לא נחמד, זה מלאכותי. מלאכותי זה לא מתאים בעבודת השם. זה לא נקרא, אין פה עבד, אין פה עבודת השם אמיתית, זה חסר, זה לא שייך בעבודת השם הדבר הזה, הוא לא מציאותי, אי אפשר לסבול אותו, הוא לא יכול להתקיים. יש סיפור מדהים, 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 תקשיבו מה זה. היה המשגיח של ישיבת פונוביץ', קראו לו הרב פיינדלנדר, הרב פיינדלנדר. היה יהודי קדוש, בעל מוסר, מיוחד. והוא גילו אצלו את המחלה. הוא התחיל לעבוד סדרת טיפולים והקרנות, לא פשוט. והוא היה ממשיך, שיעורים, מוסר, תלמידים, מעמיד, כותב, לא נכנע. אבל לאט לאט המחלה התגברה והתגברה והתגברה. ויום אחד הוא הגיע לישיבה, לרב שך שהיה אז ראש הישיבה זכר צדיק לברכה, הוא הגיע אליו להתייעץ איתו, רצה להתייעץ איתו על משהו.
הוא הגיע לבית של הרב שך, ואמרו לו שיש כרגע ישיבת צוות. אז הוא לא נכנס, הוא לא רצה להפריע, אז הוא לא חיכה. ואז הגיע שם בחור, וגם רצה להיכנס לרב שך, והוא לא נכנס. אמר לו, למה אתה לא נכנס? הוא אומר לו, כי יש ישיבת צוות. אז הוא אמר לו, אני בחור, אני לא יכול, אבל הרב הוא צוות. הרב הוא חלק מהצוות, אז שהרב ייכנס. פתח, אמר לו שהרב ייכנס. אז הוא נכנס. וכולם ראו אותו, קיבלו אותו, וזה, והוא ניגש לרב שך, אמר לרב, אני צריך איזושהי התייעצות. עכשיו הבחור עומד בחוץ ומסתכל, והוא רואה שהרב ניגש לרב שך, ומדבר איתו כמה מילים, ופתאום הוא רואה שכולם פורצים בבכי. ועוד כמה דקות הוא דיבר עם הרב, והלך. עכשיו הוא מאוד סקרן אותו, מה היה? מה הוא אמר לו שם? למה כולם בכו? מה קרה שם? מאוד סקרן אותו. אז הוא פגש אחרי זה אחד מהצוות של הישיבה. אמר לו, תקשיב הרב, אם זה משהו שאסור לי לדעת, אז לא שאלתי כלום. אבל אם זה משהו שאני יכול לדעת, מאוד מעניין אותי מה היה שם בחדר. אז הוא אמר, אתה יכול לדעת, אני אספר לך, אבל אל תדבר על זה בימים הקרובים, בינתיים אל תדבר על זה. הוא אמר לו, תשמע, הרב פיינלנדר נכנס וניגש לרב שך, ואמר לו שהרופא אמר לו שכבר אין טעם לעשות הקרנות. ואין טעם לעשות טיפולים, כי כבר המצב הוא לא חסר תקנה, וסתם חבל להקשות עליו ולהטריח אותו, סתם חבל, אז אין עניין. הוא אומר, שאלתי את הרופא כמה זמן אתה נותן לי, אז אמר לו 2-3. הוא אומר, אז באתי לשאול את הראש ישיבה, בן אדם שמודיעים לו שנשאר לו 2-3 לחיות, מה הוא צריך לעשות ב2-3 האלה? הוא אומר, וכאן כולנו פרצנו בבכי. אמר לו, מה לעשות? להתחזק בתפילה, לחזור על כל הלימוד שלי, אולי להקדיש זמן לבית, אולי זמן לתלמידים, מה לעשות? יש לי 2-3, מה עושים בזמן הזה? אתם יודעים מה הוא אמר לו? מה לעשות ב2-3 האחרונים שנשארו לך בחיים? עכשיו, אנחנו לא מדברים על בן אדם. אז היה אדם שהוא היה משגיח, ישיבת פוניבז' שהוא היה אדם מתוקן, תלמיד חכם, קדוש. הוא אומר לו, מה הרב אומר, מה אני אעשה ב2-3 שנותרו לי? אמר לו הרב שך, אני חושב שהכי כדאי ב2-3 האלה שתעשה עבודת המידות ותלטש את המידות שלך שיהיו מושלמות. לא תורה, לא תפילה, לא... תעבוד על המידות שלך, תעשה עבודה על המידות שזה יהיה 100, שכמה שיותר 100%, תביא אותם למצב של 100%. ענווה, נתינה, נדיבות, תברוח מהכעס, מהגאווה, ענווה, תלטש, שזה יהיה מושלם, תשתדל כמה שיותר שיהיה קרוב למושלם. זה מה לעשות ב2-3 האחרונים. עבודה, צריך עבודה. 2-3 האחרונים, עבודה. אם אתה עובד, עבד השם, מה זה עבד השם? עבד השם שהוא עובד, כפשוטו שהבן אדם עובד. בן אדם בא לעבוד, זה נקרא עבד השם. וזה מה שנדרש מהאדם, תהיה במצב של עבודה, של תיקון, של שיפור, של מחשבה, מה צריך לתקן, מה אני צריך לשפר, מה יותר טוב, מה אני יכול לעשות יותר טוב. זה מצב של עבודת השם. גמרא במסכת ברכות בדף נ"ה. הגמרא אומרת לא גמרא ברכות דף נ"ה. ראש השנה, סליחה, הגמרא בראש השנה דף ט"ז. הגמרא אומרת, המשנה מפורסמת במסכת ראש השנה. בפסח נידונים על זה, בעצרת נידונים על זה, בראש השנה נידונים בני אדם, מובילים לפניו כבני מרון. אומרת הגמרא שבראש השנה, כולם נידונים בראש השנה, בני אדם, גשם, תבואה, הכל נידון בראש השנה. אחרי זה כל אחד בתאריך שלו חותמים אותו. את הבני אדם חותמים ביום כיפור. פסח, סוכות, גשם, כל תאריך חותמים את התאריך, אבל כולם נידונים בראש השנה. רבי יוסי אומר, אדם נידון בכל יום, שנאמר, ותפקדנו לבקרים. רבי נתן אומר, אדם נידון בכל שעה, שנאמר, לרגעים תבחננו. אומרת הגמרא, אז היום שבן אדם בא ומתפלל על מישהו שיהיה לו רפואה שלמה, שיהיה פרנסה טובה, לפי המאן דאמר שנידונים על הכל בראש השנה, מה אתה מתפלל בכלל? מה אתה מתפלל?
מה יועיל לתפילה שלך? כבר פסקו עליך הכל מראש השנה, מה שייך להתפלל? אומרת הגמרא, כנראה שמה שאנחנו מתפללים היום זה אליבא דרבי יוסי, כי רבי יוסי אומר שאדם נידון בכל יום, אז לכן יש מקום בכל יום להתפלל, כי אדם נידון בכל יום. אומר תוספות, אז לפי המאן דאמר השני, למה אתה אומר רפאנו, ברך עלינו, בשביל מה כל הדברים האלה? זה מיותר, הרי כבר נגזר הכל בראש השנה. אומר תוספות שני תירוצים. תירוץ אחד, שגם אם אדם נגזר עליו להיות חולה, נגזר באיזה תאריך הוא יהיה חולה, אבל לא נגזר מתי הוא יתרפא. לדוגמה, נגזר על האדם בחודש שבט, ראש חודש שבט, תהיה חולה. כמה זמן? מתי הוא יתרפא? זה לא נגזר. זה אתה בתפילה שלך יכול לעשות. לכן תתפלל. נגזר שבשנה הזאת יהיו גשמים מועטים. איפה ירדו הגשמים מועטים האלה? בים, בזבוז, או באיזשהו מקום שאין להם תועלת, או דווקא במקומות שצריך אותם? זה אתה יכול לעשות בתפילה. זה תירוץ אחד. תירוץ שני אומר תוספות, ברגע שזה תפילת רבים, זה כן יכול לשנות את הדין של ראש השנה. אז שכולם מתפללים רפאנו, ברך עלינו, זה תפילת רבים. תפילת רבים בכוחה לשנות. אבל כל האחרונים, המון אחרונים שואלים שאלה, והיא כל כך שאלה מתבקשת. אם האדם נידון אליבא דרבי יוסי בכל יום, מה מיוחדות של ראש השנה? כל יום דנים את הבן אדם. אז באת ראש השנה, תקיעת שופר, ועסק שלם, הרי מה זה משנה? מחר דנים אותי שוב. כל יום דנים את הבן אדם. אז מה מיוחד בראש השנה? איזה יתרון יש לראש השנה על פני כל יום בשנה, אם כל יום דנים את הבן אדם? דבר נוסף שהם שואלים, הרי בראש השנה אנחנו לא אומרים הלל. למה לא אומרים הלל בראש השנה? זה חג. למה לא אומרים הלל בראש השנה? אומרת הגמרא, היות שהאדם יש לו דין ביום הזה, ביום של דין לא אומרים הלל. אבל אם אתה אומר שכל יום דנים את הבן אדם, אז למה בראש חודש אתה אומר הלל? זה גם יום דין, כי כל יום דנים את הבן אדם. למה פסח? למה סוכות? כל יום יש דין, אז כל יום אל תגיד הלל. אם ביום של דין לא אומרים הלל, אז כל יום הוא יום של דין. אדם נידון בכל יום. הוא אומר את זה בהמשך לראש השנה. אל תגידי אדם נידון רק בראש השנה, אלא אדם נידון בכל יום. אז מה הכוונה בזה? אז מה מיוחד בראש השנה בכלל? האחרונים שואלים את זה על הסדר, כולם הרבה מתעסקים בשאלה הזאת. בואו נראה כמה תירוצים שיש בזה. אז יש מי שאומר, קודם כל הבן איש חי. תקשיבו מה הבן איש חי אומר וזה חשוב. בן איש חי כתב בבן יהוידע, פסקו לאדם דין, לכל השנה. פסקו לו מה יהיה ביום זה, מה יהיה ביום ההוא, מה יהיה ביום ההוא. נניח אמרו לו ביום פלוני אלמוני, זה יהיה יום המזל שלך. יום י"ג בכסלו, זה יהיה יום המזל שלך. הכל יצליח לך. מה שתעשה, ילך טוב, יהיה לך יום מבורך. ככה פסקו בראש השנה. מגיע היום י"ג בכסלו, דנים אותך. האם לפי המעשים שלך היום מגיע לך מה שפסקו עליך בראש השנה, שזה יהיה יום המזל שלך? אם מגיע לך, תקבל. לא מגיע לך, לא תקבל. אותו דבר הפוך. אם פסקו לבן אדם שיום פלוני אלמוני יהיה יום שחור, יפסיד, לא ילך לו, יהיה לו קשה, לא טוב. מגיע היום הזה, דנים את האדם באותו היום. האם המעשים שלך טובים או רעים? אם המעשים שלו רעים, בבקשה, היום השחור שכתבו יהיה. אבל אם המעשים שלו טובים, ישנו לו את זה. זה יהיה יום טוב בשבילו. זה הכוונה, אדם נידון בכל יום, שמה שדנו אותך בראש השנה, לכל יום, זה נתון לשינוי בכל יום לפי המעשים שלך. ככה כותב הבן איש חי. יש מי שתירץ תירוץ אחר, המשנה ברורה לדוגמה כותב, שהדין שנותנים לאדם בראש השנה, נותנים לו דין של שנה קדימה, או של אפילו שנתיים קדימה. לדוגמה, אומרים לבן אדם הזה עכשיו, 5 שנים רוגע כלכלי. הגיעה שנת ראש השנה תשפ"ד, פסקו עליו 2 רוגע כלכלי, אין בעיות של פרנסה, הכל זורם, חשבון בנק למעלה, הכל טוב, אין שיחות, הכל טוב. 2 שקט. יופי, זה מה שפסקו לו בראש השנה. הגיע יום אחד, וכל יום דנים אותו. עכשיו הגיע יום אחד שראו שלא מגיע לו הרוגע הכלכלי הזה. אז באותו היום, פתאום יהיה לו איזה טלפון מהבנק. אחרי זה יסתדר, כי בגדול יש לו רוגע כלכלי. אבל כלפי אותו היום, שלא היה מגיע לו הרוגע הכלכלי הזה, אז הוא יקבל איזה טלפון מהבנק.
אז הוא יאבד איזשהו סכום של כסף. דהיינו כל יום, אחרי הפסק הזה שפסקו לאורך זמן, כל יום יש עליו נידון, האם להשאיר את זה, לשנות קצת, מה לעשות, זה הכוונה שאדם נידון בכל יום. יש בעל עטורי אבן, עטורי אבן אומר שעל צורכי בני האדם נידונים בראש השנה. מה יהיה עם פרנסה, עם כסף, עם בית, עם עבודה, עם כל מיני דברים כאלה. אבל בכל יום אדם נידון על הגוף שלו. מה שקשור לגוף שלך, זה יש לזה דין בכל יום בפני עצמו. איך תרגיש, יהיה בריא, לא יהיה חולה, זה נידון בכל יום. זה לא קשור, זה לא בראש השנה. ראש השנה זה דברים כלליים. ראש השנה זה דברים כלליים. בכל יום נידון על הגוף שלך ספציפית מה קורה איתך. זה עוד פירוש, כך יודע בעל עטורי אבן. יש מי שאמר, יש הרי מחלוקת בתקופה של הפילוסופים, היה מחלוקת גדולה מאוד ביניהם. האם הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, האם הוא ברא את העולם והוא משגיח על העולם השגחה פרטית על כל פרט ופרט מבריאת העולם ועד היום הזה? דהיינו על כל תולעת ותולעת, על כל עלה ועלה, יש השגחה פרטית בכל רגע נתון? או שהם טענו, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לו מערכת חוקים והעולם מתנהל. הדברים הגדולים, הקדוש ברוך הוא מתעסק בהם ביום יום, אבל הדברים הקטנים, הקדוש ברוך הוא לא מתעסק בהם ביום יום. זה שהעלה עכשיו נפל מהעץ, זה לא שהקדוש ברוך הוא עכשיו גזר וזה נפל. לא, יש מערכת חוקים, שלכת, רוח, וזה נתון לדברים האלה, זה לא נתון זה היה דעת הפילוסופים. אומר הרב, אותו הדבר, המחלוקת פה בדברי הגמרא. לדעת המאן דאמר הראשון, העולם בראש השנה נידון באופן כללי על הכל, על העלים, על התולעים, על הזחלים, על הפרפרים, כולם נידונים בראש השנה. מכאן ואילך הבריאה מתקיימת לפי מה שפסקו לה בראש השנה. אין השגחה פרטית בכל יום על כל דבר בבריאה. רבי יוסי אומר, מה פתאום? הקדוש ברוך הוא דן בכל יום את כל העולם כולו. וכל עלה שנפל ביום מסוים, היום הזה פסקו לו שהוא ייפול. בכל יום יש נידון על כל הבריאה כולה. זה ההבדל בין ראש השנה לבין שאר הימים. ראיתם כמה תירוצים הבאנו? הסבר, באנו בעצם להסביר מה הכוונה שרבי יוסי אומר, אדם נידון בכל יום. לפי זה אנחנו יכולים להבין שדווקא ביום שהדין הוא דין גדול, אז לא אומרים הלל ביום הזה. אבל איפה שאנחנו מדברים על דינים פרטיים יותר, אז ביום כזה כן אומרים הלל. לכן בכל יום רגיל בראש חודש וחגים אנחנו אומרים הלל. ואילו בראש השנה, שזה דין כללי על כל העולם, אז לא אומרים הלל. בזה זה מיושב לנו הדבר הזה. תדעו שיש מאן דאמר, ככה דבר פרי חדש, שאם אדם טעה בתפילה במשך כל השנה, נניח עכשיו להתפלל ערבית, במקום להגיד מלך אוהב צדקה ומשפט, הוא אמר המלך המשפט. מה הדין? יצא ידי חובה או לא? אדם מחר מתפלל שחרית, במקום להגיד מלך אוהב צדקה ומשפט, אומר כמו בעשרת ימי תשובה, המלך המשפט, יצא ידי חובה או לא? ברור, אתה מה יהיה לו אוהב מלך העולם של הכל, נהיה בדבר. הוא לא אומר ההפך, לא יצא. למה יצא? מה קשור שהוא יצא ידי חובה? זה לא הנוסח של משך השנה. עדיין, אבל זה מלך אוהב צדקה ומשפט, המלך המשפט זה אותו משקל פחות. מלך המשפט פירושו שכרגע נמצאים במצב של משפט. לכן אנחנו אומרים את זה בעשרת ימי תשובה. אנחנו כרגע לא נמצאים במצב של משפט. אז אם אדם אומר המלך המשפט, הוא שינה ממטבע שתקנו חכמים, למה שהוא יצא ידי חובה? אומר הפרי חדש, יוצא ידי חובה. למה? כי הרי רבי יוסי אומר שהאדם נידון בכל יום. אז כל יום יש משפט. אם כל יום יש משפט, אז אם אמרת המלך המשפט, צדקת במה שאמרת. זה לא מוסכם. יש שחולקים עליו. אבל ככה הוא אומר, למה? כי האדם נידון בכל יום יש משפט. רוצה להביא לכם עוד תירוץ אחד. רגע, להלכה זה... לא, זה לא טוב, שאדם, אל תסתבך עם זה. אני אגיד לכם עוד תירוץ, שזה התירוץ שאני הכי התחברתי אליו, וזה גם מתחבר לנושא שלנו. כותב אותו בעל העין אליהו, הרב שיק. הוא מביא זוהר. יש זוהר. תקשיבו מה זה לשון הזוהר. זוהר אומר שבכל יום ויום האדם צריך לעמוד למשפט לפני הקדוש ברוך הוא. אבל
בכל יום ויום יכול הקדוש ברוך הוא להחליט שהוא היום לא רוצה לדון אותך. היום לא דן אותך. יש יום אחד בשנה שאין אפשרות לא לדון את האדם. חייב לדון אותו. כולם יעמדו לדין בלי יוצא מן הכלל. וזה יום ראש השנה. כלומר, בראש השנה אין מצב שבן אדם לא נידון. כל בן אדם בעולם שיגיע ראש השנה, אומר הזוהר, הוא יעמוד לדין. זה יום שיש בו דין ואין ויתורים. אין דחיות, אין שום, זה יום שיש בו דין. שאר הימים כולם במשך השנה, אולי יהיה דין, אולי לא יהיה דין. ולכן הוא אומר, אתה מברך מלך אוהב צדקה ומשפט. האם המילים צדקה ומשפט זה מילים שהולכות ביחד? זה מתחבר להגיד צדקה ומשפט. צדקה זה צדקה, משפט זה משפט. זה בכלל לא מתחבר. הקדוש ברוך הוא מלך אוהב צדקה. ואתה גם אומר שהוא מלך אוהב משפט. זה לא מתחבר, זה לא תקני להגיד כזה דבר. הבן אדם הזה עושה צדקה ומשפט. זה לא עובד ביחד. או שאתה עושה צדקה או שאתה עושה משפט. זה לא עובד, זה לא יכול ללכת ביחד. אבל זה לא יכול ללכת אצל בני האדם. אצל הקדוש ברוך הוא זה יכול ללכת. ואיך זה עובד? אומר הזוהר, בא האדם לפני הקדוש ברוך הוא בכל יום. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, פלוני אלמוני היום, אני הולך על המלך אוהב צדקה. לא צריך היום משפט. ותר על המשפט היום. היום נלך איתו במסלול של מלך אוהב צדקה. יום אחרי, אומר הקדוש ברוך הוא, היום מלך אוהב משפט, היום אני רוצה משפט. זה נתון לשינויים. אבל יש יום אחד שאין שינויים, זה רק המלך המשפט, אין פה שינויים, בימים האלה אין שינוי. אין מלך אוהב צדקה ומשפט פה, זה משפט. ראש השנה יש רק משפט, אין אפשרות אחרת. לכן אומר הזוהר, בראש השנה זה נקרא יום של דין. למה? כי זה יום שכולם נידונים ואין יוצא מן הכלל. ואילו בכל השנה כולה זה לא נקרא יום של דין, כי לא בהכרח שיהיה דין. אולי יהיה דין, אולי לא יהיה דין. אולי יהיה מלך אוהב משפט, אולי יהיה מלך אוהב צדקה. אז איך אנחנו מצליחים לגרום לכך שהקדוש ברוך הוא במשך השנה יגיד, לא צריך היום דין, בואו נלך על הצדקה. איך עושים את זה? אם הזוהר אומר שיש אפשרות כזאת, זה מקסים, אז אנחנו רוצים את זה. כל אחד היה רוצה שבלילה שהנשמה שלו תעלה למעלה ויבואו לדון אותה, יגידו לה, היום מברוק, משוחררת, מלך אוהב צדקה היום, אין לך דין היום, משוחררת, הכל טוב. מי לא רוצה כזה דבר? והזוהר אומר שזה אפשרי, אבל איך? איך עושים את זה? איך מגיעים לזה שכשהנשמה תבוא בלילה ותבוא לתת דין וחשבון, יגידו לה הכל בסדר, היום הכל היה טוב, משוחררת לכי הביתה. איך עושים כזה דבר? הזוהר אומר שאפשר, בראש השנה אי אפשר. בראש השנה יש דין, הכל בא, מביאים, ספרי חיים, מתים, הכל נפתח. אבל במשך השנה אפשר, הזוהר אומר שאפשר, אז איך עושים את זה? כל הסרט עם התשובה אומרים מהמלך המשפט. כן, בסדר, זה דין שמתמשך, החיתום זה ביום כיפור, בסדר, זה דין שהוא מתמשך על כל 10 ימים. אז איך אנחנו עושים את הדבר הזה? איך אנחנו מגיעים אליו? תשובה, אם אדם יעשה לעצמו חשבון נפש, אם אדם חי בחשבון, אומר לו הקדוש ברוך הוא, למה שאני אעשה לך מלך אוהב צדקה ומשפט? למה אני צריך משפט? אם אתה כבר עשית את המשפט. אם אתה כבר עשית משפט, אז יצאנו ידי חובת משפט, אז בוא נשאר במלך אוהב צדקה, בשביל מה צריך משפט? אם אתה לא עשית משפט, אז אני צריך לעשות את המשפט. אז ממילא יהיה מלך אוהב צדקה, אבל יש גם משפט בכל יום, אדם נידון בכל יום. אבל אם הבן אדם עשה לעצמו חשבון נפש, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא בהנשמה ואומרת, באתי לדין. אומרים לה, איזה דין? מי צריך לדון אותך בכלל? כבר דנו אותך. כבר עשו לך דין. מה נשאר לעשות איתך? מלך אוהב צדקה. יש היום רק צדקה, את משוחררת. כלומר, מה שאומר רבי יוסי, אדם נידון בכל יום, זה תלוי בך. אם אתה תדון את עצמך, אתה תעשה לעצמך אדם נידון בכל יום, בשמיים לא ידונו אותך. אבל אם אתה לא תעשה לעצמך אדם נידון בכל יום, אז בשמיים יעשו לך אדם נידון בכל יום.
יש גמרא, וזה מה שהזכרתי לכם מקודם, ברכות נ"ה. הגמרא אומרת שפגשה מטרוניתא את רבי יהודה בר אילעאי, וראתה שהפנים שלו יוצא מהם אור, הגוף שלו יוצא ממנו אור. אז היא אמרה לו, תשמע חביבי, או שאתה מגדל חזירים, או שאתה מלווה בריבית. למה? כי מגדל חזירים זה מלאכה שאדם לא צריך להשקיע הרבה, כי חזירים מה האוכל שלהם? נותנים להם לאכול פסולת. אז אין הרבה השקעה, ולעומת זאת הוא מוכר, הוא מתעשר, הוא מרוויח. ריבית, אין הרבה השקעה, אתה מלווה, אתה מקבל יותר. לא עובד קשה, יושב בבית, הכסף עובד בשבילך. שני המלאכות האלה זה מלאכות שהטרחה היא מועטת והשכר הוא מרובה. אז לכן בן אדם שהוא משתכר מריבית או מחזירים, אין לו דאגות פרנסה, והוא גם לא עובד קשה, אז הבשר שלו נהיה מעודן. אז שהיא ראתה את רבי יהודה בר אילעאי עם בשר כזה מעודן, ככה אור, היא אמרה לו, אתה אור סוחר בחזירים או שאתה מלווה בריבית? הוא אמר לה, מה אני אעשה שהתורה אסרה עליי גם את זה וגם את זה? אז אני לא סוחר בחזירים ואני לא מלווה בריבית. אז אמר לו, אז איך יכול להיות שאתה ככה? אז אמר לה, אני אגיד לך, אני מהבית שלי עד הבית מדרש, יש 24 נקודות שירותים. כמו שירותים ציבוריים. זה לא כמו היום, יש לך פריבילגיה, שירותים בתוך הבית. פעם שירותים, היה ברחוב. שירותים ציבוריים. הוא אומר לה, מהבית איפה שאני גר, עד הבית מדרש שאני הולך כל יום, יש 24 שירותים בדרך. ובכל שירותים ושירותים אני נכנס לבדוק את עצמי. והיות שאני ככה מנקה את עצמי ושלא יהיה בגוף שלי לכלוך, אז לכן אני ככה מזהיר. ככה הוא ענה לה. עכשיו, מה כתוב פה בגמרא הזאת? 24 שירותים, נכנס, מה אתה רוצה, מה יש לך לעשות ב-24 שירותים? עכשיו, הרגע נכנסת, עוד פעם אתה נכנס. מה יש לך לעשות שם ככה הרבה? אדם כזה, היינו אומרים לו, תשמע, לך לאיזה ייעוץ תזונאי, תנו לך לאכול אורז, בננות, תפוחים, משהו, יסדרו לך את הקיבה. 24 פעמים אתה נכנס לשירותים, מהבית מדרש עד הבית שלך? לא תקין. אומרים המפרשים, זה לא היה פשט. עכשיו בזה כל מיני סדרים בגמרא הזאת, אבל לא פשט שהוא אומר לה שהיה לך שירותים, לא הכוונה שירותים. אלא מה? הוא אומר לה, אני 24 פעמים ביום מנקה את עצמי. מה זה מנקה את עצמי? עושה לעצמי חשבון נפש. יש 24 שעות ביממה, כל שעה אני בודק מה היה איתי. איך הייתה השעה הזאת? מה עשיתי? איך התנהגתי? מה לא טוב? מה לשפר? מה לתקן? 24 פעמים. אז לא נשאר בכלום. על הכל אני מיד מתקן, מיד מסדר, מיד משפר, לא נשאר כלום. אז אני מיד נקי, אז אני נהיה מזהיר. אם אדם עושה לעצמו חשבון, אם אדם עושה לעצמו דין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אז מה צריך אותי? אז אין לי מה לדון אותך בכלל. כבר עשית לבד. עכשיו זה משהו שהוא בכל יום. אם אדם בכל יום, לפני שהוא הולך לישון, מקדיש כמה רגעים לעשות חשבון לעצמו איך עבר היום, איך התפללתי, איך בירכתי, איך למדתי, איך היה ההתנהגות שלי, בין אדם לחברו, בעבודה, בבית. עושה חשבון, מה שבסדר, ממשיך, מה שלא בסדר, אומר אני אתקן, אני אשפר מחר, בעזרת השם יהיה יותר טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא צריך לדבר איתך בכלל, הכל טוב, אתה כבר עשית לעצמך, עשה, הכל בסדר. אבל לא תשכב על המיטה ואז תעשה חשבון נפש. למה לא תגיע 10 בבוקר, אתה כבר תהיה רדום. לא לשכב, נגיד טוב, הנה רק לשכב, ואז אני אחשבן מה היה היום. עד ארוחת בוקר לא תספיק להגיע, אני אומר באחריות, עד ארוחת הבוקר אתה כבר ישב. שב על המיטה, או איפה שאתה, בדרך, מערבית הביתה, תעשה חשבון נפש. איך אמר עליי היום? מה קרה? אם תעשה, לא משנה, לא חייב להיות, תן דוגמה, כי זה סוף היום. אם תעשה את זה, בשמיים לא ידון אותך על היום הזה, כי אתה דנת כבר את עצמך. וקל וחומר, וכל שכן, האדם שעומד לפני ראש השנה. אם אדם ינחת סך הכל ראש השנה, לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. אם אדם יבוא לראש השנה, ככה, על הבלה, בלי שום דבר, אז ידון אותו בראש השנה, בטח ידון אותו בראש השנה, ראש השנה זה יום דין וגם אין ויתורים על ראש השנה. אבל אם אדם בימים האלה יישב
ימצא מקום ריק, ימצא מקום שקט איפה שיש לו, ייקח דף ויקח עט ויתחיל לרשום מה היה בשנת תשפ"ג, איך הייתה התפילה שלי, איך היה שחרית, איך הייתה מנחה, איך היה ערבית, איך היה לימוד תורה, איך היה יחס בין אדם לחברו, איך היו הברכות, איך היה לשון הרע, איך היה שמירת העיניים, איך היה... תחשוב, ותן ציון. ומה שאתה רואה שלא טוב, תחשוב איך אתה מתקן שכן טוב. אם היה לשון הרע, תדאג לא להסתובב עם האנשים שאתה מדבר איתם לשון הרע. אם היה שמירת העיניים, תדאג לא להגיע למקומות שיש לך בהם שמירת העיניים. תפילה, תחפש עצות איך להתחזק בתפילה. עשה לך דף של חשבון נפש. ועם הדף הזה תבוא לתפילה של ראש השנה. תקפל את הדף, שים בתוך הסידור, ותבוא עם זה לתפילות של ראש השנה, ותגיד לו, ריבונו של העולם, בבקשה, תראה מה עשיתי. לא באתי לפה ככה. לא באתי סתם ככה. תראה, הנה באתי עם דף. תראה מה עשיתי חשבון נפש. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה דנת את עצמך, לא צריך לדון אותך. בוא נתקדם. יש לך כבר החלטות, יש לך תוכניות לשנה הבאה, בוא נתקדם. תגיד מה אתה צריך ונתקדם. אבל אם אתה בא ולא ישבת, ולא חשבת, ולא הכנת, ובאת לראש השנה, צנחת מהירח לראש השנה לאחות קטנה, אז מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? אז לא עשית חשבון נפש, אז בוא נעשה לך חשבון, בוא נוציא את הדפים, ונראה מה עשית השנה, מה לא עשית השנה. אל תבואו לראש השנה בלי דף, אל תבואו לראש השנה בלי דף. שבו עם עצמכם, יש לנו פחות משבוע וחצי. תמצא זמן, שב עם עצמך, תערוך דף על השנה שעברה. מה היה, מה עשית, מה לא עשית, מה צריך לטפל, מה צריך לשפר. תכתוב לך תוכנית לשנה הבאה, תכניס את זה בסידור שלך, תבוא עם זה לתפילה של ראש השנה. אני אומר לכם, זה עצה מספר 1. אם אדם בא עם דף של חשבון נפש לראש השנה ואומר, ריבונו של העולם, בבקשה, הנה הדף שלי. הנה, אני עשיתי חשבון נפש, אומר, ריבונו של העולם, מה עשית? אז הכל טוב, בוא נתקדם. אבל אם באת בלי חשבון נפש, אז מה הקדוש ברוך הוא יעשו? יתחיל לדון אותך. למה לך? זה בכל יום. אדם נידון בכל יום, זה תלוי בך. ראש השנה אומר הזוהר, אתה ודאי נידון. אבל איך תידנו אותך, זה גם תלוי בך. אם תדון את עצמך בימים האלה שנשארו, אתה תבוא עם דף. הוא יגיד, תשמע, יש לך דף? למי יש דף? כל מי שיציג דף, יגידו לו בבקשה. ולמי שאין דף, יתחילו לטפל בו, יתחיל לדון אותו. תבוא עם דף. אל תיתנו היצר הרע נלחם בזה אש. לא נשאר עוד הרבה זמן. שבת הבאה זה כבר ראש השנה. זה לא נשאר הרבה זמן. תעבדו בשיניים, תמצאו לכם זמן, תשבו עם דף ועט לבד, תעשו חשבון נפש, שבו באוטו, שבו בעבודה, שבו איפה שבא לכם. שקט, אתה עם עצמך, השם והדף, זהו. שב, תכתוב מה כל דבר בעולם, בעבודת השם שקשור, תכתוב איפה אתה אוחז, מה אפשר לשפר, מה לא בסדר, מה כן בסדר. יש הרבה דברים שהם מצוינים, יש דברים שהם טעונים שיפור, כל תכתוב, תעשה לך תוכנית, תעשה חשבון נפש, תבוא עם הדף הזה לראש השנה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יפסוק לך שנה טובה ומבורכת. אמן.